שלום לכולם, שמי רוני, אני בן 54. רוב שנותיי הבוגרים שירתתי בצה"ל במגוון תפקידים. בעצם סיימתי כאלוף פיקוד המרכז את השירות הצבאי שלי, וחוויתי במהלך 35 שנות שירות הרבה מאוד משברים, הרבה מאוד תפקידים שבהם נאלצתי להתמודד עם הפתעות, מבוכה. נאלצנו לגבש תוכניות, חלקן הצליחו, חלקן לא. ובשנה האחרונה, קצת פחות מהשנה האחרונה, בעצם אני מסייע להתמודד עם משבר הקורונה שפוקד גם את מדינת ישראל וגם את העולם כולו. אני ממוקד במגזר החרדי. נתבקשתי לשתף אתכם בתובנות שיש לי בקשר שבעיניי הוא מובנה בין האנשים, בין המתודולוגיות של הפעולה לבין הטכנולוגיה. בוודאי הסינרגיה שמתקבלת בעיניים של מי שמקבל את ההחלטות ומנהל את האירוע, לא משנה אם הוא ברמה הלאומית, ברמה המקומית או ברמה הקהילתית. כשאנחנו מדברים על משברים ועל צורך להתמודד עם משברים, בואו נדבר שנייה אחת על המאפיינים של משבר. אני רוצה לשתף אתכם בסיפור שקרה לי היום בצהריים. פגשתי חבר, מנהל של חברת טכנולוגיה רפואית, שכשפגשתי אותו ראיתי שנפלו פניו. שאלתי אותו מה קרה? הוא אמר אל תשאל, אני צריך להכניס את כל המפעל שלי לבידוד של שבועיים. שאלתי אותו למה? הוא אמר שאחד העובדים הבכירים בעצם התגלה כמאומת לפני מספר ימים, ועכשיו כתוצאה מהמגעים שהיו לכל האנשים בחברה, הוא נאלץ להכניס עכשיו למשך שבועיים את כל עובדי החברה לבידוד. המשמעות הכבדה של העניין הזה היא ששני ניסויים גדולים מאוד שהחברה הזו הייתה צריכה לעשות בחודש פברואר בארצות הברית נאלצים להתבטל. שרשרת הערך של הביטול הזה היא מיליוני דולרים. עכשיו בואו נדבר על משבר. משבר יכול להיות ברמה האישית, ברמה של חברה, ברמה הלאומית. מה המאפיינים של משבר? קודם כל הפתעה ומבוכה. למרות שאנחנו מתכוננים, למרות שאנחנו חושבים שאנחנו מוכנים, כשהמשבר מגיע אנחנו מופתעים, ולפעמים לא התכוננו כמו שצריך, אבל גם כשהתכוננו לא תמיד מה שהכנו באמת באמת הופך להיות יעיל, ואנחנו מרגישים שהוא נותן את התוצאה הרצויה. הדבר השני זה חוסר ודאות. חוסר ודאות לגבי הנהלים, לגבי הנחיות, חוסר ודאות לגבי מתי הולך להסתיים המשבר הזה. איך אנחנו נצא ממנו? מה נעשה? מה נכון לעשות היום? מה נכון לעשות מחר? מי נותן לך את התשובות? אין כתובת ברורה בחלק מהמקרים, ואתה צריך עדיין להתנהל. הדבר הנוסף, תחושת המסוגלות להתמודד עם המשבר, ככל שהוא מתארך, ואתה לא משיג תוצאות טובות, ואתה מצליח להתאושש, אז תחושת המסוגלות נפגעת. ומה שאנחנו רגילים לעשות לא עובד. והדבר הנוסף שקורה זה שהאמון מתחיל להתערער, בין אם זה בתוך משפחה, בין אם זה בתוך חברה, בין אם זה בתוך מדינה, בין אם זה בקהילה הבינלאומית. זה לא משנה, זה אותם עקרונות, והאמון מתחיל להתערער. וכשהאמון מתחיל להתערער, מאוד מאוד קשה לנהל את האירוע. והדבר האחרון שמאפיין משברים בעיניי, בעיקר משברים שמתמשכים לאורך זמן, זה כשאנחנו חושבים כבר שזה יסתיים ושזה אחרינו, זה מכה בנו שוב פעם, ואז חזור חלילה כל הדברים שאמרתי קורים שוב. אז בעצם זה ההבחון. עכשיו מה אנחנו עושים עם זה? מה נכון לעשות ואיפה התפקיד של הטכנולוגיה בכל אחד מהדברים שאני מדבר עליהם? הדבר הראשון הוא הצורך להתאושש מהר. להתאושש מהר זה מה שמצופה ממנהיגים, ואיך הטכנולוגיה יכולה לעזור לנו להתאושש מהר. אז בוא רגע נדבר על זה. הדבר הראשון שאתה צריך זה לחוש, להבין איפה אתה נמצא. יש הרבה מאוד סנסורים, הרבה מאוד מקומות שדרכם אתה דולה מידע. אתה צריך לאסוף את המידע, אתה צריך לארגן אותו, אתה צריך לשמור אותו, אתה צריך לאבד אותו, ואתה צריך להפיק ממנו תובנות. וכל זה צריך לקרות מהר, כי כשזה לא קורה מהר אתה מפגר אחרי ההתפתחות. בוודאי שהטכנולוגיה יכולה לסייע לנו הרבה מאוד, מהיכולת לחוש מה הבן אדם חושב, דרך היכולת, אם ניקח את הדוגמה שסיפרתי מהבוקר עם החבר שלי בחברת הרפואה, אם היינו יכולים לתת לכל עובד בחברה לעשות בדיקה מהירה בבוקר כשהוא קם, לפני שהוא מגיע לעבודה, אז בוודאי יכולנו לחסוך את המשבר שפקד את החברה הזו שעולה לה עכשיו מיליוני דולרים. אז זו דוגמה אחת. הדבר הראשון הוא כמובן לחוש. הדבר השני הוא לכוון, ופה זה התפקיד של המנהלים של המשבר, המנהיגים של המשבר, בין אם הם ברמה הפרטית, בין אם הם ברמה הלאומית, לכוון. מה הכוונה לכוון? להראות לאנשים את הדרך. להראות לאנשים לדרך זה אומר שאתה צריך לקבל החלטות. בשביל לקבל החלטות
אתה צריך לדעת מה החלופות, אתה צריך לנסות לנבא מה יהיו המשמעויות של כל החלטה שקיבלת והאם היא תביא את התוצאה הרצויה. ובדרך כלל, בדרך כלל, מהניסיון שלי גם ברמה האישית וגם מניסיון של אנשים שעבדתי איתם, גם מעליי, גם הקולגות שלי וגם מתחתיי, אם זה פקודים או אם זה אנשים שעבדתי מולם, אנשים במצב של חוסר ודאות נמנעים מלקבל החלטות. הם מחכים, יש להם ציפייה שעוד מעט תהיה יותר אינפורמציה, עוד מעט תגיע עוד אינפורמציה. והתפקיד של ההחלטות המהירות, גם אם הן פשוטות, זה לעזור לייצר ודאות. אני אתן דוגמה מבני ברק ערב פסח, אנחנו מגיעים, הציבור בפאניקה, חוששים מאוד מהמחלה, לא יודעים מה קורה, כולם בבתים, ערב פסח, מי שיודע, ערב פסח כמובן אצל היהודים כולם, אבל בוודאי אצל יהודים חרדים, יש הרבה מאוד מנהגים, המנהגים האלה קשורים באמונה מאוד מאוד גדולה ולאנשים חשוב לקיים את המנהגים האלה, והם לא יודעים מה קורה, לא יודעים איך שורפים חמץ כשאסור להתקהל, לא יודעים איך שורפים חמץ כשאסור לצאת מהבית. אם אתה לא מכין תוכנית, מקבל החלטה שככה זה קורה, מסביר את זה לאנשים, ואז אתה מרגיע אותם. אז זה הנושא של לכוון דרך קבלת החלטות, גם אם זה החלטות של דברים פשוטים, אתה מייצר דרכם ודאות, ואז האנשים מתחילים להבין שמישהו מנהל את זה, יש תוצאות, גם אם טעית, גם אם טעית, עדיף לקבל החלטה מאשר לא לקבל בכלל. הנושא השלישי הוא לממש, לייצר מנגנוני יישום מהירים לממש את ההחלטות. כי בסוף, לפעמים אנחנו מקבלים החלטה, אבל אנחנו לא צריכים ליישם אותה, כי היא לא ישימה, כי לא התארגנו מספיק, ואנחנו צריכים להתבסס על דברים קיימים, ופה הטכנולוגיה יכולה לעזור לנו מאוד, לחבר. לדוגמה, אם ניקח מאגרי מידע שקיימים בקופות חולים, בבתי חולים, מאגר המידע שקיים במשרד הבריאות, אנחנו מגיעים לבני ברק, בשעתיים הראשונות אנחנו שואלים כמה חולים יש לכם? אז אומרים לנו שיש 571 חולים, איפה הם נמצאים? אנחנו לא יודעים בכלל איפה הם נמצאים. תחשבו על ראש עיר, יש לו 571 חולים בעיר, הוא לא יודע איפה הם נמצאים, אין לו שום דרך לעשות עם זה משהו. ברגע שאתה מצליח להנגיש לו את המידע, אתה שם את זה על מפה דיגיטלית, הוא רואה איפה החולים שלו נמצאים, כבר עזרת לו לממש דברים, להגיד אוקיי, אני יודע עכשיו איפה הם נמצאים, אני יודע לדאוג שהם יהיו בבידוד, אני יודע לתספק להם מזון הביתה. וככה אתה בונה את התוכנית ואתה נשען על הדברים הקיימים. בדרך כלל במשבר להתחיל להביא דברים חדשים, קשה מאוד לממש אותם. להישען על השרירים, להישען על הדברים שחזקים, והטכנולוגיה בעניין הזה יכולה לעזור לנו לחבר את השרירים האלה, לייצר איתם תהליכים מהירים. אלה דברים שהם מאוד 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 חשובים. אחרי שכבר התחלנו לממש תוכנית, חשוב מאוד למדוד את ההישגים שלה, לראות האם התוכנית שאנחנו מממשים באמת באמת מביאה את התוצאה הרצויה. וגם פה הטכנולוגיה יכולה לסייע לנו מאוד, למדוד האם זה דרך חיישנים דיגיטליים, האם זה דרך שיח עם האנשים. אני אתן דוגמה, מוקד בבני ברק, שהמוקד העירוני שרגיל לענות ל-2,000 קריאות ביום, כשמתחיל הסגר בגל הראשון ערב פסח, הוא בבת אחת אחרי שעה נאלץ לענות ל-36,000 קריאות. ה-36,000 קריאות האלה זה כמובן מנגנון יישום שאתה צריך לבנות, אבל גם המנגנון היישום הזה עוזר לך להבין ולמדוד האם אתה באמת מצליח לעשות את מה שאתה רוצה, ופה הטכנולוגיה מסייעת לנו מאוד. הדבר הנוסף הוא כמובן ללמוד ולשפר ולדייק כל הזמן את המענה, את היישום על ידי למידה ותיקון. אנחנו טועים, אנחנו מצליחים, אנחנו לומדים את זה מהר מאוד, ופה הטכנולוגיה באמצעות טכנולוגיה של בינה מלאכותית, של למידה, למידת עומק, אלה דברים שהם מאוד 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 חשובים, והטכנולוגיה בעניין הזה עם המתודולוגיה ועם החיבור לאנשים יכולה להיות עבורנו ערך רב מאוד בבואנו לנהל אירוע. זה גם מציב בפנינו הרבה מאוד אתגרים. אנחנו צריכים להגן על האנשים, כל נושא הפרטיות, אנחנו צריכים להגן על המכשירים, כי מכשירים נתקפים מבחוץ בגלל הטכנולוגיה, וכמובן אנחנו צריכים להגן על התקשורת שמניעה את המידע ממקום למקום, ואלה אתגרים. אבל אין לי ספק שהשילוב של אנשים, של מחשבה חדשנית, של מתודולוגיות פעולה שניתן ליישם אותם מהר, עם טכנולוגיה עשירה בכל התחומים, יכולה לסייע הן למדינת ישראל והן לעולם כולו להתמודד עם משברים בצורה הרבה יותר מהירה, הרבה יותר איכותית, ולשפר דרך זה את איכות החיים של אזרחי העולם כולו. תודה רבה.